שוב 11 הפרש. קינג נותן לאובר לחלוף על פניו, אובר מוציא את זה לפלדין שממשיך שוב לאנדרסון מהפינה, אותה תוצאה, אלפונסו אנדרסון. סלם מבקש את זה על בייטמן, הוא קצת רחוק מהסל. אתה הולך שם לפינה, אתה יודע, אתה הולך לאיבוד. כדור יפה של אמסלם לצד השני, ואנדרסון מנצל את זה לשלושה. והנה אובר מקבל מקריירת האנד-אוף, מכניס לו כדור נהדר, הולך לאנדרסון לשלשה, אנדרסון! אז גם לאנדרסון זו לא... הפועל אילת הגיע לגמר היורו-קאפ. בוסטון סלטיקס זה שם יותר גדול. מה? בוסטון זה שם יותר גדול, יותר גדול. הצד השני, אנחנו רואים נקודות. מי יודע מה לחץ, אז יותר קל לו. 2 הפרש הפועל אילת. כדור גדול של פלד. כן. כדור גדול. אבל יפה אנדרסון גם... מה, מי כמוך יודע, כדור לתת. פלדין מול סגב, מכניס את זה לגבוה. קריירה שמוצא את עצמו במיסמה, שמוציא את זה לגבוה, שמוצא את עצמו חופשי לשלשה שנייה מהפינה. לא מצליח לאפס את הכוונת. קריאה טובה של מכבי תל אביב, כלומר הפיק אנד רול גם מוציא את רוינה מתוך המצב שלו בתוך האזורי. אז בצד אחד מחטיאים שלשה, 0 מ-4 למנקו, בצד השני אנדרסון. ארגן משהו מסודר, אולי פוסט-אפ של קריירה, יופי של כדור לאנדרסון, שמע, התקפה נהדרת וניצול מקסימלי של הסתדרות. קריירה, אנדרסון לא אזורים שהוא צריך לקבל בהם את הכדור. סמית נופל, ואנדרסון מנצל את זה. פשוט ראית, מתנפלים על כל כדור. אתה רואה איך הוא רוצה לחזור לשחק, איך הוא מרגיש טוב היום, ורוצה לעזור לקבוצה שלו לנצח, אבל הוא חוגג כאן גם את השלשה. קריית עומדת באזורית, הולך לפלדין, קריירה בתפר, נותן לאנדרסון. יופי של התקפה נגד אזורית. באזורים הללו את הכדור. של פעולה. חשבתי שהוא צריך להרים זריקה, אבל לעשות את הדבר הנכון. בצד השני, אנדרסון, N1. לפעמים בצורת. ברכות לילד רן סולומון עם יופי של ביצוע ועם הגנה טובה של גליל, והנה עוד ריבון התקפה של מרון רוינה. מוציא החוצה, אנדרסון צעד אחד ימינה לשלשה פנויה, וזה רק משחק. היינו מאוד רוצים לתת את זה לאנדרסון. ידיים טובות של גולדברג. עכשיו אנדרסון עם החדירה, מגיע לסל, מניח 2. קל מדי, מידל דרה, אתה לא נותן חדירה לאמצע. 50 שניות, פלדין. אנדרסון, תוך הצבע. עם ההטיה, ואתה שואל את עצמך למה הוא לא מקבל יותר כדורים בפוסט, יש לו את המובי, נכון. יש לו את הסייז. הוא שחקן לא רע בכלל. 50 שניות לסיום המשחק הזה. שעה טובה. מה אני אגיד לך? הנה אנדרסון, לא מצליח לעבור את האדם. עכשיו הוא עובר אותו, אנדרסון לוקח את זה לסל יפה. אובר לפלדין מול מיוסיוס, יש לו עוד 4 שניות לפלדין, נותן לאנדרסון, ואנדרסון במשחק טוב, שלשה שלישית שלו כבר, מוריד את זה ל5 בלבד. סלם סלם, מוציא את יאריס, מוציא את זה עכשיו, הגיע עכשיו שמו של אנדרסון. אוקיי, עוד שלשה פה ועוד שלשה שם עליון מבודד אותו עם הגב לסל, עם קריירה. מחטיא פעמיים את אותו עליה ביד שמאל, ואנדרסון מגיע די קרוב לטבעת בשביל להניח עוד 2. גליל עליון, פתיחה נהדרת של פלדין. זריקה על הבאזר, בחוץ, ריבאונד אנדרסון, על הבאזר. למרות שהיה שם כדור חוזר. פרופיל נמוך, אבל אחד המוכשרים שיש לנו. והנה זריקה ראשונה ל3 שנכנסת גם לחבר'ה בלבן. שתי הקבוצות יש עוד עבירות לתת. אובר מוציא את זה החוצה שוב, אנדרסון לבד לגמרי, לוקח את הזריקה ושם אותה בשלשה השישית של גליל עליון. אלפונסו. שמע,
אנחנו מאוד אוהבים את ג'יימס פלדין, בגליל עליון אוהבים אותו יותר ומתגעגעים אליו יותר, כי היכולת שלו לייצר זריקות כאלה כמו שראינו עכשיו. משחק בחוץ, רוינה על כדור חוזר, עכשיו יש כאן נקודות עם הפאול. כל המהלך פה של רוינה, כולל הנעילה האגרסיבית הזאת שהובילה. שלשות שלא נכנסו או זריקות אאוטשיט. 2 מ-6 מחוץ לקשת, 6 מ-14 מהשדה. הנה אנדרסון. דופק מבט פה לסעיד חורי על זה שהוא לא שרק. מינימום סעיד חורי, אני לא יודע מה, יהיה על כל המשפחה שלו או משהו, לקח את זה קשה דסט. 50 שניות, פלדין. אנדרסון, תוך הצבע, עם ההטיה, ואתה שואל את עצמך למה הוא לא מקבל יותר כדורים בפוסט, יש לו את המובי, נכון. יש לו את הסייז. הוא שחקן לא רע בכלל. ברכות לילד רן סולומון עם יופי של ביצוע ועם אובר, קריירה חותך פנימה, אובר משאיר את זה לאנדרסון, עכשיו קריירה חופשי. בסוף נקודות בקריירה, לקח כמה וכמה זריקות ולא השכיל לדייק בהן. עם הפנים לסל, אנדרסון עכשיו מגיע לצבע, כדור חוזר אליו, מוריד את זה לפלדין, ומכאן פלדין כבר לא יחתים. וזה רק 3, וזה פס. שטנברג עם העיבוד. תשמע, שני ההפסדים שם דווקא בעפולה לבאר שבע ולאילת. אלה המשחקים, הכדור האחרון ש... שלושה, זה המיילס, אתה יודע, התחיל להרים את ה... תראה. רגע, מתי אתה עושה תחרות השלושות? זה בלילה בין שבת וראשון, סילבריו עוד אחת! מה קורה? הנה המרפק הקטן הזה. האיש של גליל עליון הוא סילבריו. הנה, מרים עכשיו שלושה. בטח סילבריו. לא, אתה חייב לתת לי. אנדרסון לסילבריו, סל ועבירה. כלומר סילבריו, הממוצעים שלו נמוכים גם ככה לאחרונה ולא...